חז"ל אוהבים לתת רמזים וסימנים וגימטריות וכל מיני משחקי אותיות ומילים כדי להביע רעיונות לפעמים מאוד מאוד עמוקים. יש משחק אותיות ידוע בנוי על אטב"ש שבאמצעותו אפשר לזכור או לדעת מראש כל מיני תאריכים של חגים. באיזה יום בשבוע יחול כל חג וחג. וזה הולך לפי פסח. א' של פסח הוא האלף, אז התף יהיה תשעה באב. תשעה באב תמיד חל ביום שחל בו א' של פסח. ב' של פסח הולך עם שין, אז שבועות תמיד חל ביום שחל בו היום השני של פסח. וכך הלאה, ג' הולך עם ריש, אז ראש השנה זה ביום השלישי של פסח. ד' כן, הולך עם קוף של קריאת התורה, שמחת תורה של גלויות. כמו הרבה תרגילים בגימטריות, צריך לפעמים להוריד ו', להוסיף ו', לסדר, זה לא תמיד מסתדר. ה' הולך עם צדי, עם צום כיפור, ו' הולך עם פ', עם פורים, ויש אפילו כאלה שהמשיכו הלאה, ז' הולך עם עין, יום העצמאות תמיד חל ביום של שביעי של פסח, וכך הלאה. יש מי שאומר את הדברים הללו במין חצי חיוך, כמובן תמיד נשארת הבעיה שכדי להתחיל לדעת מה קורה צריך לזכור מתי ליל הסדר. אבל זה עוד מילא, את זה עוד אפשר לזכור. אבל חז"ל במדרש כבר ראו מקור, בסיס לעניין הזה בצורה הרבה יותר עמוקה, לפחות לגבי האלף, לפחות לגבי היחס שבין ליל הסדר ובין תשעה באב. המדרש באיכה, המדרש באיכה, בפרק ג' על פסוק הסביעני במרורים, הרבני לענה, אומר המדרש כך, הסביעני במרורים זה יום טוב ראשון של פסח, דכתיב בו על מצות ומרורים. הרבני לענה, מה שהסביעני בליל יום טוב ראשון של פסח, הרבני בליל תשעה באב לענה. הווי אומר, ליל יום טוב ראשון של פסח הוא ליל תשעה באב. אז המדרש כבר לא משחק איתנו באותיות, המדרש לוקח פסוק במגילה ואומר שהמרורים, שלכאורה לפי הפשט הם המרורים של החורבן, הם המרורים שהסביעני בליל הסדר. אנחנו מצווים לאכול מרור בליל הסדר, אנחנו מצווים לאכול את המרור ביחד עם קורבן הפסח שנאכל על השובע, אז הסביעני במרורים של ליל הסדר קשור להרבני לענה של תשעה באב. ועל פניו זה בדיוק ההפך. ליל הסדר, גם בתפיסה המחשבתית, גם בחוויה, כן? הוא החג שאולי החג הקרוב ביותר לתחושת גאולה ומקדש שיש לנו, כן? כשאדם עוסק בענייני ליל הסדר, אז גם על פי ההלכה ועל פי אופיו של חג, הוא עוסק בדיני קורבנות, הוא מדמיין את קורבן פסח. אם הייתי צריך לחבר את חוויית ליל הסדר לעוד איזה חג שאולי יש בו אלמנטים אולי של יראה ושל פחד, הייתי לוקח את ליל הסדר ומחבר אותו עם יום כיפור. כי גם ביום כיפור אנחנו עוסקים בסדר העבודה, אנחנו מרגישים את החוסר של הקרבת קורבן. בשבועות אדם לא מרגיש כל כך את החוסר של שתי הלחם, כן? אבל בפסח שיושבים ואומרים זכר למקדש כהילל ורואים את המצה ולידה איזשהו פולקה מסכן שרוף ואומרים זה זכר לאיזשהו כבש צלוי כמו שצריך, בליל הסדר זה מאוד חסר. כך גם בסדר העבודה של יום הכיפורים, שאנחנו מתפללים ואומרים את סדר העבודה ומנסים לדמיין בראש איך היה הדבר באמת קורה, איך היה נראה כהן גדול וכולי, שם זה חסר. תשעה באב זה בדיוק הפוך, תשעה באב זה היום שבו אנחנו מציינים שאין מקדש. ואנחנו מציינים את החורבן ואת ההרס, ולמרות זאת באים חז"ל ואומרים, המרור של ליל הסדר והלענה של תשעה באב הם קשורים ומחוברים בקשר מהותי, בקשר שכבר ניתן לדרוש אותו מהפסוק, קשר שאחר כך מופיע גם בלוח השנה. כשמדברים על המרור של ליל הסדר צריך לחשוב על איזה מרור בדיוק אנחנו מדברים. אנחנו מכירים שני פסחים. אנחנו מכירים את פסח מצרים ואת פסח דורות. יש הבדלים גדולים גם בהלכה
בין שני הפסחים הללו. יש הלכות שקיימות אך ורק בפסח מצרים, יש הלכות ששייכות לפסח דורות. במבט ראשוני ופשוט, כשישאלו אותי מה משמעותי ומה לא, אז יבוא אדם ויגיד, פסח מצרים זה האירוע ההיסטורי המשמעותי, היום בו הפכנו לעם, היום בו יצאנו מבית עבדים, זה העניין, ופסח דורות זה היום הולדת של פסח מצרים. כן? זה הזכר לפסח מצרים שאנחנו עושים בכל שנה ושנה. לא לגמרי, לא משחזרים בדיוק, לא עושים נעליכם ברגליכם ומקלכם בידכם ומותניכם חגורים, לא את כל הדברים שהיו אז אנחנו עושים, אבל בגדול פסח אמור לחוג את מה שקרה אז. אם כך, אז פסח מצרים הוא העיקר, ופסח דורות הוא זכר ליציאת מצרים. אבל בפשוטו של מקרא לא משמע כך. כן? כשאנחנו קוראים מיד אחרי הציווי של פסח בשמות י"ב, כשאנחנו מגיעים לשמות י"ג, הפרשיות שעוסקות במה יהיה לעתיד, אז הפסוק המפורסם מאוד שעליו אחר כך בונים חלק ניכר מהאגדה, אומר כך, והגדת לבנך ביום ההוא לאמור, בעבור זה עשה השם לי בצאתי ממצרים. בשביל מה יצאתי ממצרים? כדי שאני אוכל לקיים את הפסח הזה. לא אני מקיים את הפסח הזה כדי לזכור שיצאתי ממצרים, אלא יצאתי ממצרים כדי לקיים את פסח דורות. דרך אגב, רש"י מפורש במקום, כן? רש"י אומר, מה זה בעבור זה? בעבור שאקיים מצוותיו, כגון פסח, מצה ומרור אלו. יציאת מצרים נועדה לאפשר קיומו של חג הפסח לדורות. זה גם מסביר למה במהלך הציווי של שמות י"ב, במהלך הציווי של החודש הזה לכם ושל פרטי פסח מצרים, פתאום התורה עוברת לכל מיני הלכות שלא שייכות בכלל ללילה הזה. התורה מתחילה לדבר על הלכות ששייכות לפסח דורות. יש מחלוקת בראשונים בפירושים שם, איפה בדיוק עובר קו המעבר. האם קו המעבר הוא לפני פסוק י"ג או לא, אחרי פסוק י"ג בפרק י"ב. יש דיון על מה שייך לפסח מצרים ומה שייך לפסח דורות, ואני הקטן שואל, בשביל מה נדבר עכשיו על פסח דורות? עם ישראל עוד לא יצא ממצרים. עם ישראל עסוק בכל מה שיקרה בערב הזה, והוא אפילו לא יודע איך זה יתנהל. מה אתה מדבר איתו על מה יקרה בעוד 40 שנה? כן? במקרה הטוב. כן? מה יקרה רק כשיגיעו לארץ, מה יקרה אחר כך לדורות. אם פסח מצרים הוא העיקר, השאלה הזאת היא שאלה מצוינת. אם העיקר הוא פסח דורות, אז זה הזמן לדבר על זה. זה הזמן לומר שכל מה שתעשו הערב, כשתשחטו את הקורבן ותאכלו אותו וכו' וכו', למרות שמה שיעניין אתכם היום זה האם אני אצא מפה או לא אצא מפה, האם אני מפסיק להיות עבד או ממשיך להיות עבד, במבט גדול, רחב, היסטורי, דעו לכם, אתם מניחים פה תשתית למשהו שעיקרו יהיה בהמשך. יותר מזה, אנחנו כל כך עסוקים תמיד בלפאר את פסח מצרים, שאנחנו שוכחים שפסח מצרים כשלעצמו הוא משהו די מוזר. עם עבדים יושב במצרים, הוא יודע שיש חגים. הוא מכיר את החגים של המצרים, הוא רואה שיש להם, ומי שמכיר קצת את ההיסטוריה והדת המצרית יודע שהם ידעו לחגוג. כן? הם ידעו לעשות חגים עם תהלוכות וקורבנות ופרהסי הגדול ומשהו מאוד מאוד מרשים, והיה להם מערכת שלמה של חגים. ולעבדים המסכנים היהודים אין את זה. לעבדים היהודים אין חג משלהם. והם רואים שנה אחר שנה את המצרים חוגגים את חגיהם, ועיניהם קלות, להם יש מספר מצוות מסוים, אולי מספר בראשית, ואין להם שום אפשרות לבטא את עבודת השם שלהם בצורה רחבה, בהדר, בשמחה, בכל אותן תחושות שאנחנו קושרים אותם באופן טבעי עם חגים. זה בוודאי מתסכל. ואז בא משה רבינו ואומר לפרעה שהוא צריך לשחרר את עם ישראל כדי שהוא יוכל גם הוא לחגוג חג. כן? שלח את עמי ויחוגו לי במדבר, דרך 3 ימים נלך ונזבחה להשם אלוקינו, כל מיני ביטויים שאומרים, אנחנו גם רוצים חג. כן? דת צריכה את החגים שלה. אנחנו רוצים הזדמנות לחגוג, אנחנו רוצים הזדמנות לעבוד את הקדוש ברוך הוא. ואז קורה מה שקורה ומתנהל התהליך כפי שמתנהל,
ואז אומר משה לבני ישראל, יש לנו חג. מתי יהיה החג? משכו קחו לכם שא, ובעוד 4 ימים אנחנו נעשה חג. איזה חג? כל אחד יסגר בבית שלו, יסגור טוב את הדלת, ישים אותות על הדלת, כן? תחשבו על הדם, על המזוזות והמשקוף, כן? אם מישהו פותח זה שובר את האות, כן? כמו שבסרטים שמים חוט כדי לדעת אם מישהו נכנס. האות של הדם על המזוזות ועל המשקוף זה משהו שסוגר אותך בתוך הבית, וכל אחד, אין בית מקדש ואין מזבח, אפילו את הקורבן פסח, לא כל העם מתאסף, כן? להקריב ביחד, אלא כל שא לבית אבות שא לבית, כל בית נסגר בתוך הבית שלו, וחוגג במחתרת, ואתם לא תצאו איש מפתח ביתו עד בוקר, כן? אסור לצאת לשיר, אסור לחגוג, אסור לטייל, אסור שום דבר, תשבו בבית, כן? ואיך תשבו? לא בבגדי חג, לא סביב שולחן חג, תשבו כמו מישהו שאוכל סנדוויץ' בתחנת רכבת, כן? על המזוודות, עם המעיל, עם המנהלי הליכה, עם הכל, ותחגגו בשקט בשקט. וזה עד כדי כך בשקט שיש להניח שהגויים מסביב לא יודעים שהם חוגגים חג. הגויים, שכן, תשאל מצרי שיש לו שכן יהודי ב-11 בלילה, בליל יציאת מצרים, תגיד, מה עושה העבד שלך עכשיו? הוא לא יודע, בטח ישן, כי מחר צריך לצאת לעבודה מוקדם בבוקר. 12 הדברים השתנו קצת, אבל לא היו סימנים. כן? יש את המדרש שהם רואים 4 ימים את השא קשור, בסדר, נכון. אבל את תכלס, את החגיגה לא רואים. זה מין חג שהוא מין קצת לעג לרש, כן? אחרי כל כך הרבה, 210 שנים מחכים לאיזושהי הזדמנות לחגוג, ואז יש איזושהי חגיגה כזאת מצומצמת. איך נותנים משמעות לחגיגה מצומצמת? אם אתם תחגגו ככה עכשיו, לדורות, תחגגו את זה כמו שצריך. כולכם תעלו לירושלים, וירושלים תימלא בעם ישראל חוגג, ועל כל הגגות ישבו חבורות וישירו הלל ויאכלו פסח, ומה שקורה בגן סאקר ביום עצמאות יהיה פי 10,000 ויהיה חג, וכל העולם ידע שעם ישראל חוגג את חג הפסח. אבל זה לדורות, עכשיו זה לא. פסח מצרים מקבל את משמעותו מפסח דורות. פסח דורות נותן לחג של מצרים איזושהי רצינות, איזושהי משמעות, הופך אותו לא למשהו שהוא מין חיקוי עלוב או איזה משהו מגוחך, אלא נותן לו משמעות לדורות. וזה מדהים, כי כשאנחנו קוראים את הפסוקים שם בפרק, הקדוש ברוך הוא מתאר בדיוק מה יקרה. הקדוש ברוך הוא אומר, אתם תיקחו את הקורבן, ואתם תעשו אותו כפי שצריך, צלי אש, כן, ולא תאכלו ממנו נע, ובשל מבושל במים, ותאכלו אותו עם הבגדים, וכולי וכולי וכולי, ואני אעבור במצרים, ואני אכה כל בכור, ומה הוא לא אומר? הוא רק לא אומר שתצאו ממצרים בלילה הזה. תגיד ותצאו. תסתכלו טוב בפסוקים, ותראו שיש תיאור עד השלב שבכורות מצרים ימותו. תעשה טובה לבני ישראל, תן להם עוד תקווה קטנה, ותגיד להם, ואחרי כן תצאו ברכוש גדול. תגיד להם, ואז פרעה ישלח אתכם. השם לא אומר את זה. כשעם ישראל חוגג את פסח מצרים, הוא מאמין שיהיה טוב, הוא לא יודע. זה חג בעל משמעות שונה ממה שאנחנו נוטים לומר או לחשוב כשאנחנו מתייחסים במבט לאחור. אם היינו שם באותו רגע, זה משהו אחר לגמרי. יש פסוק מאוד מפורסם שמשתמשים בו חז"ל בכמה וכמה מקומות. זה הפסוק בירמיהו שאומר, הציבי לך ציונים, שימי לך תמרורים. כן? מה מטרת הציונים? מטרת הציונים זה שתוכל למצוא את הדרך חזרה. כן? אתה יוצא לדרך ארוכה, עם ישראל יצא לגלות. כן? בדרך הוא יפנה לכאן או לכאן, להיטלטל לאן שיטלטלו אותו. הוא צריך ציונים בדרך. כן? לפי הרד"ק, כשאדם יוצא לדרך ומציב ציונים, זה לא רק כי הוא מפחד שלא יודע איך הוא יחזור. זה מראה שהוא מאמין שהוא יחזור, כי מי שלא מאמין שהוא יחזור, לא צריך ציונים. אם אתה בכל פינה שם שלט, כאן פניתי ימינה, שם הלכתי שמאלה, כל מיני דברים כאלה, זה אומר שאתה יודע, שאתה מצהיר שאתה צריך את הדרך הזאת. אז הציבי לך ציונים, זה לא רק אמצעי טכני, זה איזשהו ביטוי לאמונה
שהדרך הזאת, או העונש הזה, או הצרה הזאת, עתידים לחלוף. חז"ל אומרים בספרי, שמה זה הציבי לך ציונים? זה משמעות קיום המצוות בגלות. בגלות, קיום המצוות הוא חסר, בגלות קיום המצוות הוא חלקי, אבל עצם העובדה שאתה ממשיך לקיים מצוות בגלות אומר שאתה מאמין שהגלות היא זמנית. יש את המחלוקת המפורסמת בין הרמב"ן לראשונים אחרים. הרמב"ן סובר שכל המצוות בגלות הן במשמעות של זכר וציון והן לא באמת רציניות. כן, ראשונים אחרים לא אומרים את זה, רוב הראשונים אומרים שרק אותן מצוות שהן מדרבנן בגלות, רק הן נחשבות ציונים, אבל מצוות אחרות שיש להן קיום שלא תלויות בארץ, הן יש להן משמעות גם בגלות. רוב יהדות הגולה לא סוברת כמו הרמב"ן, אחרת היא לא הייתה נשארת שם. גם הרמב"ן הוא דעת מיעוט בעניין הזה, אבל הדרישה היא אותה דרישה. הדרישה היא לקיים מצוות בתנאים קשים, בתנאים לא אופטימליים, מתוך אמונה שבעתיד זה יהיה כמו שצריך. זו בדיוק המשמעות של פסח מצרים. פסח מצרים אומר, אני חוגג, אני מקריב קורבן פסח, אני חוגג חג להשם, כאילו אני בן חורין, למרות שאני לא יודע שום דבר, מתוך אמונה שיבוא יום ואני אגיד לבני, בעבור זה עשה השם לי בצאתי מצרים. יבוא יום ואני אחגוג את זה חגיגה מלאה. זה גם מסביר את הקשר של המרור עם קורבן הפסח. עד כדי כך שהלל אומר שצריך להכניס אותם באותו סנדוויץ'. בפסח מצרים יש משמעות למרור לא רק כתיאור שאנחנו אומרים, כן, מרור זה על שום מה? כן, על שום שמררו המצרים את חיי אבותינו. המרור של יציאת מצרים, כן, אומר שלמרות שאני עדיין חי במרירות, אני במצרים כרגע עדיין עבד, אני במצרים כרגע חי חיי קושי, חיי עבודת פרך, חי כמו שעבד חי, אני מסוגל לחגוג, כן, אני מסוגל להאמין בעתיד טוב יותר. בפסח דורות אני עושה את זה משיקולים אחרים. לדורות, כן, כשעם ישראל חי באותן תקופות שהוא חי והכל היה טוב והכל היה נפלא, אז למה הוא אכל מרור? אז הוא אכל מרור זכר לעינוי של מצרים. אבל במצרים למה אוכלים מרור? לא צריך להזכיר, הם יודעים, רק אתמול בבוקר הם קיבלו מכות בגב מהמצרים, הם לא צריכים תזכורת לעניין הזה. המרור של מצרים מראה שהאמונה בעתיד טוב יותר מסוגלת לנצח ולתת לאדם משמעות גם כשכרגע המצב הוא מצב של מרור. אבל הציבי לך ציונים הזה נדרש גם בדרך אחרת, שלפני שאני אטפל בה אני רוצה להגיד עוד דבר אחד. אנחנו יודעים שעם ישראל לא רק חי בארץ ישראל ולא רק בנה מקדש ולא רק ברוב ימיו הם בגלות, כן? עם ישראל היה בסך הכל זכה ל-830 שנות מקדש, ורוב ההיסטוריה היהודית היא היסטוריה שיש בה גלות, ועם ישראל יוצא לגלות ונענש על חטאיו. דיבר הרב גולד באריכות על שני החורבנים ולמה הם קרו. ויש שם גם שתי תוכחות שמתארות מה יעשה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל שזה ירגיז אותו. התוכחה שבסוף ספר ויקרא, בפרשת בחוקותיי, והתוכחה שבספר דברים בפרשת כי תבוא. בגדול, התיאורים הם של אותן תופעות, של אותם אסונות, של אותם עונשים, של אותן זוועות, אבל יש הבדל מאוד משמעותי. אני אתן רק כמה דוגמאות. הפסוק בבחוקותיי אומר כך: ונתתי את שמכם כברזל וארצכם כנחושה, ולא תיתן ארצכם את יבולה ועץ הארץ לא ייתן פריו. כן, אחד העונשים הראשונים שמופיעים ברשימת העונשים של התוכחה זה בצורת ושאין אוכל. לא יורד גשם ואין יבול ואין מה לאכול. אותו דבר בכי תבוא מתואר כך: זרע רב תוציא השדה ומעט תאסוף כי יחסלנו הרבה. כרמים תיטע ועבדת ויין לא תשתה ולא תאגור כי תאכלנו התולעת. בכללה של בחוקותיי אין יבולים, אין משקעים, אין גשם ושום דבר לא צומח. בכללה של כי תבוא זרע רב תוציא השדה, יש יבולים של ברכה, כן? כרמים תיטע ועבדת, יש כרמים שעובדים בהם, בוצרים את הענבים שלהם, אבל אי אפשר לייצר יין.
את הזרע הרב שתוציא השדה, יחסל הארבה. את הענבים המתוקים שאפשר יהיה לייצר בהם יין, תאכל התולעת. ההבדל הוא מאוד בולט. במחוקותיי מדברים על משהו שלא יהיה לך. בכי תבוא מדברים על משהו שיכול היה להיות, כבר ראית בעיניים ולא זכית. התוצאה היא פיזית אותה תוצאה, רעב, אין אוכל, מגיעים לכל הדברים הנוראים שמתוארים שם. אבל כשהפוטנציאל כבר כמעט מתממש, כשאדם רואה, כן, תחשבו על חקלאי שלא גדלה לו תבואה, אז הוא מסכן והוא מיואש והוא מרגיש נורא והיום, הוא צריך תמיכה ממשלתית ולפעמים הוא יהיה עני ואביון. אבל זה הרבה פחות נורא מחקלאי שכבר רואה את השיבולים בקמה וכבר יוצא בבוקר רואה שאת השדה שרק לפני כמה חודשים הוא חרש וזרע, עכשיו הוא מלא ורואים את כל החיטה צומחת, וכשהוא יבוא לקצור הגרגירים כבר לא יהיו, כי לילה קודם או יום קודם בא הרבה וחיסל את הכל. אותו דבר לאורך כל הדרך. בחוקותיי כשמתארים את היציאה לגלות, כתוב והשימותי אני את הארץ ואתכם אזרה בגויים והייתה ארצכם שממה ועריכם יהיו חורבה. הארץ תהיה שממה, כולם ילכו ואתם תהיו גולים בכל מיני ארצות. נורא והיום. אבל זה טוטלי. כל העם עוזב את הארץ, חולמים עליה, ישבו על נהרות בבל וישירו לה שירים, אבל כולם עוזבים. איך התיאור בדברים? בניך ובנותיך נתונים לעם אחר, ועיניך רואות וחלות עליהן כל היום. הגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה מעלה, ואתה תרד מטה מטה. כן? אתה נשאר בבית, לוקחים לך את הילדים. העבד שלך, שאתה רגיל שהוא זה שעושה את כל מה שאתה רוצה, פתאום אתה צריך לעשות את כל מה שהוא מבקש. שוב, זה הרבה יותר קשה. הרבה יותר קשה להיות בבית ולזכור איך הבית נראה, מאשר לזכור את הבית מרחוק. לחיות כל יום, לקום בבוקר, לקום ולראות את הקירות, ולראות את השולחן, ולראות את כל כלי הבית שאתה היית רגיל להשתמש בהם, ופתאום העבד שלך הוא זה שמשתמש, ואתה רק אומר לו, כן אדוני, לא אדוני, ורץ אחריו לעשות את מה שהוא אומר, קשה לאין ארוך. לצאת לגלות עם כל הקושי והנוראות, כשיוצאת משפחה ביחד לגלות, אז הם מחזקים זה את זה, הם תומכים זה בזה. אבל כשכל המשפחה הולכת, כל הילדים הולכים, והאבא נשאר לבד בבית ולא יודע איפה הם, זה לאין ארוך יותר קשה. אפילו התיאורים הזוועתיים ביותר של התוכחה. אז בחוקותיי כתוב, ואכלת בשר בניך. נורא והיום. אבל בכי תבוא, אז זה האיש ערך בך והענוג מאוד, או הרכה בך והענוגה, מקצינים את הזוועה. אומרים שלא סתם, גם אדם שהוא מאוד לא רך ומאוד לא ענוג, כן, ואוכל קוצים ומסמרים לארוחת בוקר, עדיין הוא צריך לאכול את בשר בניו ובנותיו, זה נורא והיום. אבל האיש הרך והענוג, הפער שוב הרבה יותר משמעותי. בויקרא, הטרגדיה והעונש שהקדוש ברוך הוא מתאר, החורבן שהקדוש ברוך הוא מתאר, הוא חורבן ביציאה לגלות. בדברים, הדגש הוא על זה שמציאות שיכולה הייתה להיות, שכבר הרגשת אותה, משתנה, ואתה חי במציאות מתסכלת כזאת. היה לך יבול ואתה לא יכול לאכול אותו, היה לך בית מלא שמחה ומלא רעש ומלא משפחה, ואתה עכשיו לבד בו. כל הדברים האלה הרבה הרבה יותר קשים, ולא בכדי יש גם במדרש וגם במפרשים על אתר התייחסויות שאומרות שהתוכחה של דברים קשה שבעתיים מהתוכחה של בחוקותיי. ולא רק בגלל שזה אמור לסמן את בית שני שהחורבן הוא ארוך יותר, וזה את בית ראשון שהחורבן היה קצר יותר, גם מבחינת התיאור המהותי. ואז אני רוצה לגשת לעוד מדרש על הפסוק הזה של הציבי לך ציונים. שוב מדרש באיכה רבה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, על הפסוק קראתי לה מאהבי המה רימוני. רשב"י פתר בנביאי האמת, שהיו מאהבים אותי להקדוש ברוך הוא. מאוד מוזר. מי זה מאהבי המה רימוני? שוב, כשאני קורא פשט, אז על מי אני מדבר? בטח אלו שהסיתו אותי לעזוב את הקדוש ברוך הוא.
בא רבי שמעון בר יוחאי ואומר בדיוק הפוך, אומר מאהביי שרימו אותי הם נביאי האמת, שהיו מאהבים אותי לקדוש ברוך הוא. זה תפקידם של נביאי האמת, לגרום לי לעשות דברים שהקדוש ברוך הוא יאהב אותי בגללם, להחזיר אותי בתשובה, לגרום לי לקיים את מצוותיו. למה זה רמאות? מהי רמאותם? שהיו מרמים בי ואומרים לי, הפריש תרומות ומעשרות, וכי יש תרומות ומעשרות בבבל, אלא רק בשביל לאהבני לקדוש ברוך הוא. הוא שירמיהו אומר, הציבי לך ציונים, הצטייני במצוות שהיו ישראלים מצוינים בהם. לוקח רשב"י את אותו פסוק, בדיוק את אותו פסוק שדיברנו עליו קודם, ועושה איתו משהו אחר לגמרי, הייתי אומר כמעט הפוך לחלוטין. הצורך לקיים מצוות במצב לא אידיאלי. מה אומרים אותם נביאי האמת? גם בגלות, תשחקו בנדמה לי. תפרישו תרומות ומעשרות. תעשו כל מיני דברים שאולי הם לא משמעותיים בגלות. אבל בזה תראו לקדוש ברוך הוא שאתם רוצים לקיים את המצוות שלו. בא רבי שמעון בר יוחאי ואומר שכשירמיהו כותב את איכה, הוא אומר שזאת רמאות. כן? למה זה רמאות? זה דבר בעל משמעות, זה דבר שנותן איזושהי תקווה. כנראה שרבי שמעון בר יוחאי חולק על מה שאמרנו קודם. רבי שמעון בר יוחאי כנראה אומר שאם מסתכלים על הציונים מנקודת מבט של אמונה בעתיד, כפי שאמרנו קודם, אז אוכלים מרור במצרים על מנת שנוכל לחגוג פסח כמו שצריך. אבל כשמסתכלים מנקודת מבט של חורבן, אז כל הציונים הללו זאת אשליה אופטית. וכי יש תרומות ומעשרות בבבל, מה זה משנה? אם אני לא נמצא בארץ ישראל ומפריש תרומות ומעשרות, זה חסר משמעות. כן? אם אני צריך בחג הסוכות לקיים ושבחתם לפני השם אלוקיכם 7 ימים, כן? כלומר, מדאורייתא דין 4 מינים חל רק במקדש 7 ימים, ואני אחר כך עושה את זה 7 ימים במקום אחר כי אין לי מקדש ואין לי אפשרות לקיים את הדין דאורייתא, אז על מי אני עובד? מה המשמעות של העניין הזה? כן? זה אבסורד, אומר רבי שמעון בר יוחאי. זה רמאות. קיום אמיתי של התורה זה עם ישראל בארצו שמקיים תורה כמו שצריך. וברגע שמאהביי אומרים לי תעשה כאילו, תעשה ככה, זה גם טוב, אומר רבי שמעון בר יוחאי, זאת אפילו ציניות מסוימת, כן? זה, האם ברצינות תרומות ומעשרות בגולה יגרמו לי להתאהב שוב על הקדוש ברוך הוא? כן? האם איזו מציאות מוזרה כזאת של חיי תורה בכאילו, זה מה שיעשה את הדברים? יש מדרש אחר שאומר פחות או יותר רעיון, משתמש בדוגמאות קצת יותר בוטות. כן? המדרש אומר, משל לאישה שבעלה גירשה ויושבת ומתקשטת בקישוטים שהוא אוהב. כן? ומה היא חושבת? שאם היא תמשיך ללבוש את השמלה שהוא אהב, או להשתמש בבושם שהוא אהב, או להתאפר כפי שהוא אהב, אז בגלל זה הוא יחזיר אותה? הוא לא יחזיר אותה, הוא גירש אותה. הוא אפילו לא נמצא פה, הוא לא מסתכל. את משחקת בנדמה לי. אומר רבי שמעון בר יוחאי, שהנביאים מדגישים את התוכחה בעלת האופי של ספר דברים. מה אומרים הנביאים? תקיימו אפילו שזה לא משמעותי. כן? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אתם לא מבינים, זה יותר קשה. יותר קל מבחינה מסוימת בגלות להגיד, לא נקיים עכשיו מצוות. כי מצוות זה בעולם אידיאלי, מצוות זה כשאנחנו רוצים לקיים מצוות. זה לא שאנחנו לא מקיימים מצוות כי אנחנו מפסיקים להאמין בקדוש ברוך הוא, להפך. אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים לקיים מצוות, אבל כשיחזיר אותנו לארץ, אנחנו נעשה את זה כמו שצריך. פה זה לא רציני. כן? אם היו הנביאים אומרים, בסדר, בגלות אל תקיימו מצוות, עוד אפשר היה לסבול. הייתי ברור לי, אני עכשיו בגלות, אני עכשיו במצב לא נורמלי, אני עכשיו נמצא בסיטואציה שבה המציאות אומרת שזה לא איפה שאני צריך להיות, עם זה אפשר לחיות. מצוות היו הופכות להיות משהו של ימות המשיח, ולפעמים זה יותר קל להתמודד. לדעתי ככה אנחנו מתמודדים עם כל הדברים שאין לנו. כל הדברים שאין לנו, שחסרים ואנחנו מצטערים, וברמות כאלה או אחרות עושים כל מיני פעולות, אבל אנחנו יודעים שיבוא יום וזה יהיה. וכשיהיה זה יהיה מצוין. אם היינו צריכים כל יום, לא יודע מה, לבחון קורבנות, כן, למיין בהמות שאינן בעלות מום כדי להכין אותם לקורבן או משהו כזה, זה היה הרבה יותר חי והיה הרבה יותר קשה להשתמש בעניין הזה. לפעמים קל יותר להתמודד עם מה שאין, וזה שאני אומר אין את זה, זה יהיה פעם.
התוכחה של דברים מדברת על התמודדות קשה, על התמודדות עם משהו שאין, לא מתוך התעלמות ממנו, אלא מתוך חיים עם התחושה שלו, עם חוויית האין הבלתי פוסקת. וזה מה שהנביאים רוצים. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אי אפשר, זה קשה, תרדו מאיתנו, אל תגידו לנו לעשות את הדברים הללו. אבל הנביאים כנראה הבינו שלמרות הקושי, יש איזושהי חיות עצומה דווקא בהצבת ציונים בצורה הזאת. לא כולם מסכימים. רבי שמעון בר יוחאי אומר שזאת הקינה. הקינה אומרת, עזוב אותי מדברים, שלח אותי חזרה לויקרא. אבל יכול להיות שלמה הנביאים עושים את זה? כי הם מבינים שיש שתי תפיסות להציב לך ציונים. התפיסה שאומרת שאם אני מציב ציונים אני מביע בזה אמונה למה שיהיה בעתיד, והתפיסה שהיא אולי יותר פשוטה, יותר עממית, שאומרת אם אני כל הזמן עושה דברים שהם לא באמת אמיתיים, זה אולי מקשה עליי את ההסתגלות לחורבן. בואו נחזור שנייה לפסח מצרים. נחזור לפסח המוזר הזה, שהוא בעצם פסח לא פסח. כן? הוא פסח בלי בית מקדש, הוא פסח בלי חירות, הוא פסח שהוא בעצם מעין נדמה לי כזה. הוא פסח שבו במצרים עושים את כל מה שעתידים לעשות בהמשך. כשאני אומר שהמרור הוא חלק מביטויי הגאולה שלי, זה חייב להיות נכון, או זה יכול להיות נכון, אך ורק כשאני מסתכל ממצב של גאולה למצב היסטורי של גלות. עכשיו אני יכול להיזכר, כן, שפעם היה לי רע, פעם חיי היו מרים, פעם עבדתי בפרך, ועכשיו הכל בסדר. כלומר, הציבי לך ציונים במצב של זכר, יכול להיות רק במצב אופטימלי. באה הגלות, אולי באו חז"ל או אותם נביאים, אולי אפילו המדרש שהבאנו קודם, וידעו ברוח הקודש שהייתה להם, שזה לא יקרה הרבה מאוד. שרוב לילות הסדר של עם ישראל יערכו במצב של מרור, לא במצב של גאולה. רוב לילות הסדר שלנו, מה שיש לנו על השולחן, זה לא קורבן פסח, זה מרור. כן? קורבן פסח חסר. יש לנו מרור ויש לנו מצה. מצה זו תופעה שצריך לדבר עליה בנפרד, ואולי פעם דיברנו על כך שמצה לא קשורה. מצה היא יחידה בפני עצמה, היא אותו דאורייתא, גם כשיש מקדש, גם כשאין מקדש, היא לא חלק מחגיגת קורבן הפסח. המצב לדורות, בסופו של דבר, כשבמצרים אומר הקדוש ברוך הוא לבני ישראל, תעשו עכשיו משהו ותצהירו שאתם מאמינים שלדורות תעשו את זה אחרת, ואז באמת לדורות זה יהיה אחרת. אבל עם ישראל לא עמד בזה. עם ישראל לדורות קלקל פעמיים, וזה לא עבד האחרת הזה. בסופו של דבר, הפסח שלנו לדורות הוא סוג של פסח מצרים. ואז המרור שלנו בליל הסדר הוא לא רק איזה מרור שמישהו מתוך רווחת הגאולה נזכר בצרות הגלות. המרור בליל הסדר הוא מאוד משמעותי. המרור בליל הסדר אומר, היי חבר'ה, אני פה על השולחן, תסתכלו למה רק אני פה על השולחן ומישהו אחר לא. זה מרור שהוא קצת של ספר דברים. זה מרור שאומר, אני עושה סדר, אני מקיים את כל מה שאני יכול לקיים, והעיקר חסר מן הספר. אני לא אוכל בשר צלוי בליל הסדר, שלא יגידו שאני אוכל קורבן פסח. או שלא יחשבו שיש כאן קודשים בחוץ, או משהו בסגנון הזה. זה מרור נורא מתסכל, המרור של ליל הסדר. מה באו חז"ל ואמרו? אני אגיד לכם את זה משפט אחד. הסביעני במרורים של ליל הסדר, זה המרורים שנרווה לי לענה שבחורבן. למה? כי רוב לילות הסדר שלי בעתיד יהיו לילות סדר שהם לילות של חורבן ולא לילות של גאולה. המרורים יצטרפו זה לזה. עכשיו, איך אנחנו בדרך כלל מתייחסים? אנחנו לא מתייחסים ככה. אנחנו בדרך כלל מתחנכים, ואולי זה יותר טוב ופשוט כך, אנחנו בדרך כלל מתחנכים על התפיסה יותר אופטימית. אנחנו רואים, גם כשעם ישראל רע לו,
אז הוא שר לשנה הבאה בירושלים, ומאמין שזה באמת יקרה. גם אם יודע שהוא כבר 70 שנה שר לשנה הבאה בירושלים, ושום ירושלים לא באה בשנה הבאה. כן? וכשאנחנו אוכלים מרור בליל הסדר, אנחנו קוראים את ההגדה שלנו, ובהגדה שלנו כתוב שהמרור הזה זה לא עכשיו. המרור הזה זה מה שהיה פעם, לנו אין מרור. לך תגיד ליהודי שהתחבא מהאינקוויזיציה, או שישב באיזה מרתף באירופה, ואכל איזה חתיכת מרור ורעד מפחד שמא יהרגו אותו, שהמרור זה לא עכשיו. אתה בעצם עכשיו בן חורין, ואתה מדבר על המרור של אז. המרור הוא חלק מהותי מאוד מהעניין. אנחנו חיים יותר בתחושה של פסח. ככה אנחנו גם רואים את המציאות שלנו. כשקורה משהו, אנחנו איזה צעד בדרך הנכונה, וזה נכון, הגישה האופטימית היא נכונה, כשאנחנו זוכים לאיזושהי מתנה משמיים, איזשהו חסד אלוקי, קיבלנו מחדש את הארץ, קרו כל מיני דברים, יש התקדמות, אז מה אנחנו אומרים? הנה זה דופק אחר כותלנו עוד צעד, ואנחנו מתקדמים בצעד צעד, וכמעה, וכך היא גאולתם של ישראל, וכל הדברים הללו הם דברי חז"ל, הם דברים נכונים. ואנחנו, כשאנחנו אומרים את זה, אנחנו מביעים את האמונה שהיא בנו כבר במצרים. שגם אם זה עכשיו חלקי, שגם אם זה עוד לא שלם, אנחנו יודעים שבעתיד זה יהיה יותר טוב. באים חז"ל אומרים יופי, אבל זה חצי מהתמונה. זה צד אחד של המטבע, כן? זה החצי המלא של הכוס. אני ממליץ לכל אחד ואחד שיש לו כוס חצי מלאה וחצי ריקה, תסתכלו על החצי המלא של הכוס. אבל תדעו שיש גם חצי שני. אומרים חז"ל, אם אדם מסתכל על החצי המלא של הכוס וחושב שיש לו כוס מלאה, אז הוא עובד על עצמו. כשיש לך כוס חצי מלאה וחצי ריקה, תסתכל על החצי המלא. אל תסתכל כל הזמן על הריק, כי אז אתה תתייאש ולא תראה את המלא. אבל באותה מידה, אל תסתכל רק על המלא. אל תתייחס למרור של פסח רק כאיזשהו ביטוי לאמונה במשהו טוב יותר, כי באותו יום של ליל הסדר גם חל תשעה באב. זה לא ציני, זה אמיתי. הקדוש ברוך הוא יכול לבחור איזה יום שהוא ירצה להחריב את מקדשנו. הוא רצה שזה יקרה תמיד באותו יום בשבוע, כדי שבפסח באמת נהיה אופטימיים. אבל עכשיו אנחנו בבין המצרים, ואו-טו-טו תשעה באב, אפילו שמזיזים אותו יום הפעם, כן? זה קצת הורס לי את השיעור. אבל במהות, באותו יום צריך להיות מסוגל גם לראות את הדברים בצורה השנייה. בתפיסה שמבטא רשב"י, בתפיסה שאומרת שבימים כאלה שאנחנו מצווים על פי ההלכה, כך אומרת המשנה וכך נפסק בשולחן ערוך, שממעטים בהם בשמחה, כן? בימים שאדם ממעט בשמחה, זה היום לזכור שיש לכוס עוד חצי. ואז יש המון פעמים טענות שנובעות מהחצי המלא של הכוס כלפי תשעה באב. די, זה כבר לא אותו דבר, אנחנו לא יכולים לבכות כמו שבכו פעם, כי הם לא היו במצב שלנו. לנו יש את ישראל, ויש לנו מדינה, ויש לנו את ירושלים, ויש לנו המון דברים. אי אפשר להגיד נחם כפי שאמרו פעם, כי זה לא נכון. אי אפשר להגיד את כל הספר של הקינות הזה, כי הספר של הקינות הזה הוא טוב ליהדות שבאמת יושבת ורועדת מפחד ואומרת קינות. אז זה לא רלוונטי. זה לא רלוונטי אם אתה רואה את הכל רק בנקודת המבט החלקית של להציב לך ציונים א', ואתה רואה רק את הפסח ולא את התשעה באב. אבל דווקא אנחנו, דווקא מי שחי בתחושה של התחלת בגאולה, בתחושה שאולי אנחנו בדרך הנכונה, אולי דווקא הוא צריך לפעמים שיזכירו לו שהעסק עוד לא לגמרי בסדר, כן? שאולי צריך גם להיות מסוגל להתבונן בקראתי למאהבי הם הרימוני. חלק ניכר ממה שאנחנו עושים זה עדיין לא זה. חלק גדול ממה שקורה זה רק בכאילו, זה רק זכר, כן? וכשיש קיום חלקי, אמרנו, לפעמים הכאב הוא יותר גדול מאשר שאין בכלל. משהו שאין בכלל, אז אין, אז חסר לי, אני יודע שחסר לי, אבל אין לי את החוויה של משהו שהיה לי ולקחו אותו ממני. אנחנו עומדים פה ביום לזכרו של אליהו, אינו דומה בכלל, כן? ילד שנלקח מהוריו, זו טרגדיה לאין ארוך גדולה יותר מאשר מישהו שאף פעם לא היה לו ילדים, עם כל נוראותה של הטרגדיה הזאת. יש גם את הפן הזה, יש את הפן שאומר שצריך להבין שהמציאות שלנו היא חלקית, כי מצד אחד אנחנו בעלייה ועוד לא הגענו, אבל אנחנו נגיע, וזה אופטימי, וזה מבטא אמונה, וזה נותן כוח,
ומצד שני צריך להיות מסוגל לכאוב את החלקיות, כי כל עוד זה לא זה, זה לא זה. ובאמת, כשאדם מגיע לפסח, באמת אנחנו מבטאים יותר את הצד הראשון. בפסח ניצח, כן? אף אחד לא אומר על המרור של פסח דבר תורה שקושר אותו, כן? לתשעה באב. ואני עכשיו 40 דקות מנסה להכניס את פסח לתוך תשעה באב. כן? זאת אומרת שיש משהו בכיוון הזה שהוא כיוון שאומר שבסופו של דבר אנחנו כן רוצים להיות יהודים של פסח. אבל לוח השנה מזמן לנו באותו יום גם את תשעה באב, והוא צריך לחדד לנו אולי בימים הללו דווקא את המבט הזה, את המבט שמבין שיש עוד על מה להתאבל, שיש עוד על מה לבכות, שיש עוד הרבה מה שחסר, וגם אם אני מודה ובאמת מרגיש חוויה, זכות גדולה לחיות בשלב בהיסטוריה שבו אני חי, עדיין יש לתשעה באב הרבה מאוד משמעות. אם פעם שאלו מה המשמעות של הציונים זה עוד כל כך רחוק, היום אני שואל עד מתי אסתפק עוד באותם ציונים. והתשובה לשתי השאלות היא אותה תשובה. הכל תלוי איזה חצי של הכוס, מדגישים באיזה שלב. אנחנו באמת בימי בין המצרים הללו נמצאים היום ביום של כאב, ביום של חוסר, ביום שבאמת הוא יום של ספר דברים, ביום של התוכחה של בניך ובנותיך אינם ועיניך כלות. ובאופן טבעי במצב כזה, לפעמים אדם אומר, נכון שאני צריך לקבל ולהודות ולהמשיך, אבל לפעמים החצי החסר של הכוס מנצח, החצי החסר של הכוס תופס את מלוא עוצמתו ואת מלוא משקלו, וקשה באמת לראות את החצי המלא. באים חז"ל ואומרים שזה הולך ככה. זה פסח עם תשעה באב ביחד. זה שיא של האופטימיות, עם כל הקושי זה הולך ביחד. וכשיש כוס חצי מלאה, צריך להיות מסוגל, לא להתעלם מאף אחד מהחלקים של הכוס, ולשאוב כוח מהחלק המלא כדי להתמודד עם החלק הריק, ולדעת ולחוש שהחלק הריק במידה מסוימת מעיב על החלק המלא. כמו שאנחנו מתפללים שבאיזשהו שלב האטבש הזה יאבד קצת ממשמעותו, ותשעה באב אומרים לנו חז"ל עתיד להתבטל, כן? כך אנחנו מתפללים גם לתחיית המתים וגם לבילה המוות לנצח וגם לכך שכל הכוסות תהיינה מלאות. יש הפסקה עכשיו, יש כיבוד בלובי, השיר הבא בשרן הבר בעוד 15 דקות.